כאמור, לצדך יושב אמיר סרגון, סגן שגריר ישראל ברומניה. שלום. שלום. טוב, אמיר, אז ספר לנו קודם כל כמה ישראלים עברו כבר דרך נקודת הגבול הזאת. עד עכשיו עברו את הגבול מאוקראינה לרומניה אלפי אזרחים ישראלים, רובם מנקודה פה בסירט. אלפי ישראלים, ומה קורה ברגע שהם עוברים את הגבול? אתם מקבלים אותם, הם נשארים באזור הזה, משנעים אותם קדימה? הנקודה הזו היא נקודת מעבר, מפה עולים על אוטובוסים וממשיכים לערים הגדולות הקרובות, ומשם לבוקרשט ולארץ לישראל. העניין הוא שאנחנו נמצאים פה כדי לעזור להם לעבור את הגבול בבטחה. הרבה ישראלים ברחו מהבתים שלהם באוקראינה, אם זה בקייב, אם זה בחרקוב, אם זה מקומות אחרים, בלי שום תיעוד, בלי הדרכונים שלהם, ועכשיו אנחנו צריכים לחלץ את האזרחים הישראלים האלה, ממש להעביר מסמכי מעבר אל הגבול האוקראיני ולהכניס אותם לבפנים. כמובן שזה דורש מאיתנו גם יחסים מדיניים טובים עם ממשלת רומניה שעוזרת לנו בצד הרומני. רק ביום רביעי האחרון חצו את הגבול 90 ילדים מבית הילדים בז'טומיר, וזה לא היה פשוט להעביר אותם, כי לרבים מהם לא היה שום מסמכים, לא תעודה מזהה, לא דרכון. כן. אמיר, אתה יודע כמה ישראלים נמצאים בצד השני של הגבול ומנסים עדיין להגיע אליכם ולא מצליחים בגלל שהדרכים משובשות בצורה כזו או אחרת? על פי הערכות של משרד החוץ יש עדיין אלפי ישראלים, כ-2,000 ישראלים עדיין באוקראינה. אני עידן יכול להעיד, אני כל הזמן, כל דקה מקבל עוד שיחת טלפון ועוד שיחת טלפון, ואנחנו שמחים לעזור. להערכתי בימים האחרונים מדי יום אנחנו עזרנו לעשרות אנשים לעבור את הגבול. איך עושים את זה, אמיר? אתה הרי מנותק, אתה לא נמצא בתוך השטח. מארגנים אוטובוסים, הסעות מקומיות, איך מעבירים את הישראלים שנמצאים כל אחד במקום אחר להגיע לגבול הזה שלכם, איפה שאתם נמצאים? ההגעה של הישראלים לגבול עצמו היא עצמאית. בין אם הם מגיעים עם מכוניות, כי יש פה גם מעבר עם מכוניות, ובין אם הם מגיעים בהסעות ויורדים בגבול. אנחנו ברגע שהם מגיעים לנקודת הגבול עצמה, כלומר אנחנו בקשר איתם עוד לפני, אבל ברגע שהם מגיעים, אנחנו מתחילים בעצם במבצע הזה, כדי לוודא שהם עוברים את המעבר עצמו, ולאחר מכן רואים שהם בסדר. יש לנו פה גם אוהל משלנו אם צריך, כדי לתת להם שתייה, אוכל, מקום חם, ולוודא שהם עולים על האוטובוס הבא, כשהיעד בסוף הוא ישראל. אמיר סרגון, סגן שגריר ישראל ברומניה, דומנו אמבסדור, תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה רבה. ועכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לישראל סבג, הוא מנהל מערך סיוע בגבול אוקראינה רומניה, כן, ארגון הג'וינט העולמי. אנחנו עכשיו רוצים לומר לו שלום. שלום ישראל. שלום וברכה, אני מהגבול עכשיו סירט, מגבול סירט, גבול בין רומניה לאוקראינה. מה אתם עושים שם, ישראל? תספר לנו. אנחנו נמצאים פה כבר מיום ראשון שעבר. אנחנו פתחנו פה אוהל ענק שהכיתוב עליו זה ברוכים הבאים בכל השפות, ואנחנו, השלב הראשון זה שבאוהל הזה כל אחד מכל הפליטים יכול לקבל מרק חם, קפה, תה, סים קארד רומני, לעשות צ'ארג'ר לבטריה, לקבל אוכל לתינוקות, כל דבר שפליט צריך לקבל כשהוא מגיע, חיבוק גדול אחרי 40 שעות, 50 שעות שאנשים היו בדרך. זה השלב הראשון. השלב השני... כן, בבקשה. בבקשה. לא, אני בדיוק רציתי להתקדם איתך לשלב השני, כי ממה שאני ראיתי בתמונות, אז באמת הנקודה הזאת, אני קורא לה נקודת העזרה הראשונה בגבול של המנה החמה, של מקום לשבת חם, הוא מאוד מאוד חשוב, אבל יש הרבה מאוד אנשים שאין להם לאן ללכת מאותה נקודה. אז מה עושים איתם הלאה? אנחנו כארגון הג'וינט העולמי, ביחד עם הקהילות היהודיות, התפקיד שלנו הראשון זה קודם כל לחבק את כל הפליטים, ואנחנו עושים את זה בצורה של 24/7 האוהל הזה קיים, אבל מצד שני אנחנו גם באותו שלב מנסים לעזור לכל הקבוצות היהודים והישראלים שמגיעים לנקודה הזאת. אנחנו הנקודה שמכניסה אותם, החיבוק הראשון שמקבלים מכאן, ומכאן באוטובוסים אנחנו מעבירים אותם לתוך רומניה, למלונות, אנחנו דואגים להם לאוכל, אנחנו דואגים להם לחיבוק גדול, אנחנו דואגים להם לאינפורמציה שמשם, מהנקודה מבוקרשט, הם עוברים או לישראל או למקומות אחרים באירופה. וכמה זמן הם יכולים לשהות באותם מלונות?
על חשבונכם? זה תלוי לאן היעד שלו הבא. אם היעד שלו הבא הוא ישראל, אז אנחנו מעבירים את חלקם לסוכנות. אם החלק הבא הוא לעבור יותר לאירופה, אז אנחנו עוזרים לו להתקדם. אנחנו נותנים, וחלקם כמובן מהיהודים הם אנשים שעוד לא החליטו לאן ללכת. אנשים מבוגרים, אנשים שעוד לא החליטו, ואנחנו עוזרים להם להישאר. זה יכול להיות גם שבועיים, גם 3, להישאר כאן, ויכול להיות שאנשים יחליטו להישאר כאן ברומניה עד יחלוף זעם, לראות מה קורה איתם. עכשיו, ישראל, הג'וינט, ה-Jewish American Appeal, זה כמובן ארגון שמסייע ליהודים. אתם מסייעים גם ללא יהודים? כל מה שקורה כאן, כל הפעילות של האוהל הזה, היא בראש ובראשונה לכולם, אנחנו לא מבדילים פה. כולם עוברים פה, וכל אחד יכול ליהנות מכל מה שאנחנו עושים, כי ארגון סיוע עולמי שכבר קיים מעל 100 שנה, אנחנו רואים את זה כשליחות קודש. והם זוכים גם לכל הליווי שלכם, כפי שציינת, עם ההסעות לבוקרשט והלינה במלונות, כלומר פליט הוא פליט. לא. החלק השני הוא כמובן הוא יותר ליהודים, החלק הראשון, השלב הראשון הוא לכולם. השלב השני הוא יותר מורכב, הוא קשור גם לקהילות היהודיות שפותחים גם את הבתים שלהם, יהודים מקומיים כאן ברומניה, קהילה המונית 6,500 יהודים, שהיא גם כולה התגייסה למען אחים שנמצאים בצד השני של הגבול, לעזור ולקבל. אנחנו כל הזמן אומרים, כל ישראל ערבים זה לזה, זה עכשיו, זה הערבות ההדדית, יהודי ליהודי, זה המקום וזה הזמן. ישראל סבג, מנהל מערך סיוע בגבול אוקראינה, רומניה וסירת, ארגון הג'וינט העולמי. תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה רבה.